ירד דודי לגנו לערוגת בוסמו להתעלס עם בת נדיב ולפרוס עליה סוכת שלמה סרפים ואופנים נטש ופרשה ורכבו ובין שמחת הילד אהבים שם מסיבו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו רעייתי יונתי בואי איתי לדביר ואולם כי למענך יעזוב כל המוני מעלה וחילם ואריס תכלה לעולם אמרה איומה את שמעדות שמעתיהו באהבת עולם אהבתיהו ישקני מנשיקות פיהו לחופה נתרצת מחולת המחניים וכנגד נעשה ונשמע לקח השישים ריבוע דעדיים בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים ויהי הקשר אמיץ עם עם זוקנה בסיני ואת ספר המקנה וחתום אקרא באוזני המוני הנה היא כתובה לפני בשישי בשבת אגיד את הרשום בכתב הנשתבן יום להנחיל אוהביו תורה אל חי נתכוון שישה ימים לחודש סיוון ביום מסיני בא וזרח מסעיר אין נעלם הופיע מהר פרן על מלכי גויים כולם בשנת 2448 לבריאת עולם למניין שאנחנו מונים קהל עדתי בכל תפוצותיה פה בארץ הלזו ביד אל נטלו אושיותיה כי הוא על ימים יסדה ועל נערות יכונניה איך החתן שר שירים ונגיד נגידים יחיד ומיוחד הוא מושיב יחידים חיקו ממתקים וכולו מחמדים אמר לה עלי קראו נעימה הבת רבת מעלות נשא חן בעיניו מכל הנשים והבתולות יפך הלבנה ברקה חמה איומה כנתגלות ימים רבים תהי לי ואני אלייך לגואל הנה שלחתי לך פיקודים נחמדים מזהב על ידי יקותי אל הבלי לין תוקדת משה וישראל וענה הוקיר ואזון יתיחי וחסה כי אהיה עמך למסתור ולמחסה ולמכסה והוכן בחסד כיסא ויהיב נליכי מוהר בתולייכי תורת חיים מקור חיים תחיית ובנייכי הרופא לכל תחלוייך יגואל משחת חייכי וצביעת קלת עדה והבת לה לאינטו וברית עולם לקשר אמיץ ביניהם שוטשתו יומם ולילה לא ישבוטו
וצבי חתנה דנה והוסיף על עיקר כתובתה. מה שתלמיד ותיק עתיק לחדש באורייתא, וספרה וספרי ואגדה ותוספתה, הקדים לה בתורת מוקדם רבח מצוות עשה מהן לא ימושון, כי אם אותן יום יום ידרושון, את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון. ועוד כתב לה בתורת מאוחר מצוות לא תעשה נקדשו, למניין 365 פשוט מעשים אשר לא יעשו, ודן דוניה דהן עלת לה קלטה דעלה עלות ולראות מאת אבי האדון הנפלאות, לב לדעת ואוזניים לשמוע ועיניים לראות. נמצא סך הכל בין כתובה ודוניה וחקר כבודם, ותוספת ומאוחר ומוקדם, את האלוהים ירבת מצבוציו שמור, כי זה כל האדם. רצאי חתן לזכות את ישראל עם גורלו, ולהעלות נכסים אלו בפרי ישבלו, שאם פיחתו פיחתו לו, ואם הותירו הותירו לו. וקיבל עליו חתן החרב שתר כתובה, להתפרע מכל שפר הרג נכסי מי שלא יהגה בה. מחץ ראש על ארץ רבה, וקיבלו תרווה הונטה נעים, נעים הכל בכתב נאספו אסוף, כל אחד מהם כאשר יחשוף, תנאי בית דין מראש ועד סוף. מעשה ידיה לו ועליו כל תכשיטיה, בלילה שירו עמה וביום חוט של חסד משוך עליה, תנו לה מפרי ידיה ויעלו בשערים מעשיה, והירושה כמן הגדד ודין על לוח חרוטה, מטובה צפונה לצדיקין עין לא ראתה, עלו נעלה וירשנו אותה. והדירה תורה בקרן זווית מעונה, כל הרוצה ליטול ליטול סחרה ותננה, וממדבר מתנה, ושלא יישא אישה אחרת עליה מילדי נוכרים הנלוזות, כי אם בבת שעשועים ידבק ואותה ישים בלב ובחזות, לזאת יקרא אישה כי מאיש לוקו חזות. ושלא יניחנה מתוך כעס והתרשלות, ולא יאכל עמה לחם עצלות, נוהג בחוכמה ולאחוז בשכלות, ושלא ימשכן כלחם דה ולא ימכור, אך להרבות ספרים תמיד יזכור, אמת כנה ואל תמכור. ושלא יצא למקום רחוק ובים ישים נתיבו, כי אם ספר תורה מונח נגד ליבו, והיית עמו וקרא בו. וכל התנאים הללו שרירים וקיימים,
כי צבא השמיים בשחק נרשמים לעדי עד ולעולמי עולמים. ונשבע החתן לקיים כל דבר להמונו ולהנחיל יש לאוהביו ולעושה רצונו. נשבע אדוני במינו וקנה החתן קניינים חמישה ומהם תורה ותעודה וסקולה מאורסה. והוציא את האבן הראשה. יראו צדיקים וישמחו ויוכלו את פריים. בתעודה ארוכה מארץ מידה ורחבה מניים. והכל שרי ובריר וקיים. והיה כמעדות ביעקב ותורה שם בישראל במרץ. ואמר להקים גדרה מעין פורץ פרץ. ואעיד על יעדים נאמנים בית השמיים ואת הארץ. ישמח חתן על כלה לקחלו לגורלו. וישמח לב כלה בבעל נעוריה ותאמר למעלה לו. אשרי העם שכחלו.